אני באתי להגיד את הבעיות, לא את הדברים. מה טוב אנחנו לא צריכים להגיד. מה צריך לתקן זה מה שחשוב. עכשיו, לצורך העניין, נשאר אותם יישובים שמחוץ למעטפת. זה אומר, אחת הבעיות שעלינו על זה, אם יש בית ספר אזורי, אחד מגיע משבעה קילומטר וחצי, מגיע נניח עם לב, מגיע משם, ואחד שמגיע מתוך ה-07, הוא כבר מקבל טיפול אחר. אני לא יודע, נותנים לו לפטופ, הוא מקבל יועצת חינוכית כל היום, וזו אותה מועצה, אותו אורח חיים, אותו גן, כמעט אותו זה. צריך לטפל בזה, אי אפשר להשאיר. אי אפשר להשאיר אנשים שבגלל חצי קילומטר לא מקבלים שום דבר, ואנשים שהם נגיד בקילומטר, לא, רק היו מי שהיו מסדירים את זה. אז זה חלק מהבעיה. את שומעת על זה ואת תשאלי, תכף יגידו לך. בטח. עכשיו, אז יש בעיה, איך פותרים את זה? אז תכף, אתה מביא לנו את הבעיות, הבעיות אנחנו מכירים. אני רוצה, אתם לא מכירים, אני רוצה שתדעו את הבעיות. עכשיו בואו נדבר על הדברים. רוצים פתרונות, לא בעיות. אלה הבעיות שכרגע עומדות על הפרק. אני, לפני שאני אסיים, אני אתייחס גם למגזר הדרוזי. אני אומר, כרגע נמצא איתי פה הגיא. יש פה, מה שנעשה עד עכשיו, אנחנו נציג פה באיזושהי מצגת קצרה, וזה בגדול הדברים. מה הממשלה עשתה? תראו כאן במצגת, אי אפשר להגיד, עשינו ועשינו ועשינו, נעשו דברים טובים, יש עוד דברים שצריך לעשות, אמרתי, אלה פתרונות שחייבים לפתור אותם, חייבים לפתור אותם, אני מניח שהם יגיעו גם לכאן. זה בעניין הזה של תקומה. כמובן, ההחלטה הבסיסית היה להקים את המנהלת כגוף עצמאי, בשביל שהדברים ירוצו יותר מהר, ואני חושב שזה רץ. עכשיו צריך, איך אומרים, להשקיע את אותם כספים באותם תוכניות שתכף נשמע להם. מילה על המגזר, על החברה הדרוזית-צ'רקסית. נכון, כל מה שאמרת זה נכון, חבר הכנסת חמד. אני בקשר מצוין עם יאסר, שעכשיו נבחר לפני חודש. דיברתי איתו עכשיו. כן, אני יודע, גם אני אתמול הייתי בצפון. אני רוצה שתדעו, קרה עוד משהו מעניין, שגם כן עשה עם יאסר... יושב ראש פורום ראשי הרשויות. כן, הוא ראש העיר של כיסרא שם. כן. והוא ראש הפורום לפני חניה ג'אבר. היה בחירות לפני 3 שבועות והתחלף. אני רוצה שתדעו עוד דבר. 9 מתוך 13 ראשי הרשויות של המגזר הדרוזי התחלפו. גם הם, כשכבר באנו להחליט, הם ביקשו ממני, אמרו, יוסי, רגע, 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 יש פה הנהלה חדשה, בוא נמתח את זה קצת. יש פער של 50 מיליון, 250, סיכמתי עם הוועד, עם יאסר, שאנחנו ניתן 300 מיליון עכשיו, ואת ה4 שנים קדימה נעשה בתוכנית יותר מסודרת. הסיכום עומד כרגע על זה ש-250 מיליון אושרו, ונשאר פער של 50. אנחנו נשיג את ה50, ואני שמח שאתה עוזר לי להשיג את זה. אני רוצה להריץ את זה, אני רוצה להתחיל את זה, ואגב, כרגע עדיין לא קרה מה שאמרת. אנשים לא פוטרו, אנשים לא זה. אם לא נדאג לזה עכשיו... לא אמרתי לך שפוטרו, אמרתי לך יפוטרו. יפוטרו, התשובה היא נכונה. אנחנו נאשר את זה, אדוני, ברשותך. אם נאשר את זה, כמובן כרגע אמרנו נעשה מצב של סטנד סטיל, לא נוגעים באף אחד, המערכת צריכה לעבוד, ואני גם כן מצטרף לקריאה שצריך לגמור את זה. אי אפשר כל הזמן להשאיר את... אחרי הישיבה אני אגיד לך מאיזה סעיף תקציבי אתה יכול לקחת את הכסף הזה של ה... אתה המנכ"ל, אתה אמור לטפל בזה, לא להצטרף לקריאה. אני, זה בדיוק מה שאני עושה. אני אומר לך, אחרי זה נשב אני ואתה, אני אתן לך מאיזה סעיף תקציבי אתה יכול לקחת בתוך התקציב, אתה 50 מיליון שקל. איך נפלנו? ולא לגעת באף אחד, זה טקס... קשה להכין את האום. אתה יכול...